מבינה שאתה מעוניין לעבוד אצלנו? כן. קליניקה משפטית, תפורה עליי. אני ברשותך אבצע עכשיו בדיקת התאמה קצרה. קדימה, hit me. יום שישי בצהריים, מוזמן טוב ל... הכנות אחרונות לשבת. הפגנה בבילעין. אם אתה נתקל בחייל בהפגנה, מה תצעק לו? אחי, רוצה חלה לשבת? רוצה קצת מהחלה לשבת? נאצי. וכשתיגמר ההפגנה וראית שכבר נכנסה שבת ואתה לא יכול לחזור הביתה, מה תעשה? נשאר לישון ביישוב היהודי. כדי לקום בשבת בבוקר לעזור במסיק הזיתים, כמובן. מעולה, אני אוהב זיתים, אבל לא סורי. השר בנט מבקש לשים סוף לקליניקות המשפטיות השמאלניות באוניברסיטה. יש כמה קליניקות, כמה עמותות שנכנסו, ואז סטודנטים באים לעבוד בהם. כמובן צריכים להיות בעלי שקפת עולם שמאלנית, כי אפשר צריך לעתור בשם אסירים פלסטינים שרוצים להעביר את הזרע שלהם, להקלות שלהם וכל מיני דברים כאלה מאוד מאוד חשובים, או לסיים תואר שלישי, תואר שני וכולי. ושר החינוך אומר, מצפה מהמועצה להשכלה גבוהה לעצור את זה. מה זה צריך? אני מניח המל"ג אומר שזה לא בסדר. אבל ארי, פניתי לארי. אני מניח שרוב הקליניקות, ואני גם מכיר את זה, כל מיני מהסנגוריה הציבורית מסתובבים תמיד עם כל מיני אנשים מהקליניקה. בעיניי זה בכלל מצחיק. קליניקה זה רופא, לא מבין מה קשור לזה וזה, אבל לא משנה. ואז הם מסתובבים איתם בבית משפט ועושים עבודה ומקבלים חצי וכל השטויות האלה וזה. עכשיו, ברור לחלוטין שרובם עוזרות לכל מיני אנשים מעוטי יכולת ואנשים פליליים שאין ידם משגת וזה וזה. וגם קצת מתגנב משהו מהאג'נדה השמאלנית, אבל פה מתחיל מבחן הערכים. הרי לחלוטין ברור שאם הייתה מגישה עמותה היום לאקדמיה, נגיד היא רוצה לשפר את חיים של דרום תל אביב על חשבון המסתננים, שזה, אני מבין שזה ערך. איזה זה קורה? איזה מה פתאום זה קורה? אם הייתה עמותה נניח של עורך הדין איתמר בן גביר ובנצי גופטן, הייתה רוצה להכניס עמותה שתסייע בחילוץ, בעניינים משפטיים לחילוץ נשים, נערות יהודיות שנישאו לערבים. יש איזה אוניברסיטה שהייתה נותנת להם... אין מכשול בפני אהבה, זכותה של בחורה יהודיה להתחתן עם ארבעה ערבים גם. זה הפוך. לא מאחל את זה. אני יודע. אני אוהבת שאם אני אומרים דברים שהם בשום פנים באופן לא יכולים לעשות, בגלל שבסופו של דבר יקראו להם פשיסטים על שער של עיתון יומי נפוץ, אבל לא נפוץ כמו שהוא היה רוצה להיות. יש איזה משהו שסתם מדפרס אותי בסיפור הזה, כי נגיד ישראל היום, הרי התפוצה שלו היא לא פחות מזו של ידיעות אחרונות. ואפילו יותר. אבל שער של ישראל היום זה לא נחשב. בסוף כולם רוצים לטוף מנוני ומאמנון אברמוביץ'. אני חושב שגם, לא צר לי, אלא אני יכול לבשר לך בשמחה, שאנשים עד גיל 30 לא קוראים לא ישראל היום ולא ידיעות אחרונות. בגלל זה אפשר לעשות את זה, רק אנשים מפחדים. שמע, אני חייב להגיד שכמובן שהקליניקות האלה הם ביזיון גדול, קלמן, ידידנו, עושה על זה פעם כתבה, יש שם באמת דברים, אתה לא מאמין שיצגו, אבל זה האמת פחות מטריד אותי, הרבה יותר מטריד אותי עניין הקוד האתי או איכשהו לסדר את הזה. מת הקוד האתי. עניין שפיכת הכספים. קוד האתי של האוניברסיטה, זה מה שאתה רוצה? לא, אני מדבר שיסדירו את העניין הזה, לא בקוד האתי דווקא, שיטפלו בעניין הזה. והדבר השני, הכספים הבלתי נגמרים שנשפחים על האנשים האלה שלא עושים כלום. בוא אני אסביר לך את החלטיות של השמאל של הקליניקה. לא, רציתם משהו מעניין. אני הייתי מוזמן באופן קבוע לקליניקה במשך שנים, לקליניקה של אוניברסיטת תל אביב, של הפקולטה למשפטים, להרצות על משפט דמיאניוק, כדוגמה לעורך דין ללא חת שיוצא נגד הממסד כולו, סיכויים של 0-100 וכולי. אלא שהמסרים שלי לא בדיוק היו ערבות לאוזני השמאלנים של הקליניקה. לא יכול. עכשיו אני גמור.